מהי דמוקרטיה? רק שלטון הרוב לא נכון, ובגלל זה יצאנו לרחוב, כי יש שוויון זכויות, טוהר מידות, הגנה על מיעוטים, משפט תקין וחירויות. דמוקרטיה. אומרים המחאה מונעת משנאה, לא נכון, זה היגיון, כך אומרת המדינה, היא האשימה אותך, לך תגן על עצמך כמו כל אזרח פשוט, כי זה מה שאתה. דמוקרטיה. דמוקרטיה. עכשיו אתה מפחד לצאת אל החלון, אבל עמדת במרפסת כשהסעת את ההמון. נלחמנו והקרבנו כדי לחיות פה בשלום, כמעט שכבר הצלחת לחסל את החלום. דמוקרטיה. דמוקרטיה. מאסנו בשקרים, בהסתה ובזלזול, גזענות, הפחדה ובריחה לחו"ל. אזרחים ישראלים, ערבים ויהודים, באים באהבה וחפצי חיים. דמוקרטיה. דמוקרטיה. Buddy, you're an old man, poor man, pleading with your eyes, gonna make you some peace someday. You got mud on your face, you big disgrace. Somebody's gotta put you back in your place.